עכשיו, מי כמוך כבר למד בכמה זה, עוד מעט שנה שאתה בתוך הפוליטיקה, שהכל זה עניין של פשרות, ודיברנו על זה דווקא השבוע בקונטקסט אחר, אבל שמע, בסוף, אם יהיו לך כמה? 11 מנדטים? אם אתה רוצה להעליב, בסדר. הבטחת 22, הסקרים מעליבים אותך יותר ממני, תאמין. למה היה 12 אתמול בוואלה, אני יודע שאתה מוויינט ואסור להגיד וואלה לידך. לא מתייחס את מה. לא, אבל ברצינות, בוא נהיה ריאל פוליטי, בסדר, נגיד יהיו 12 מנדטים. 12 מנדטים זה לא מספיק כדי להשיג את כל מה שעכשיו הצגת, פשוט לא מספיק. תראה, קודם כל בסדר, לא נשיג בסיבוב הזה, נשיג בסיבוב הבא, אני פה לכל החיים. דבר שני, תראה איך שס עם 11 מנדטים מסובבת את כל מדינת ישראל סביב האצבע הקטנה שלה כל כך הרבה שנים. תראה איך יהדות התורה עם כמה, עם חמישה או שישה, כמה יש להם? חמישה מנדטים. יושב גפני באיזה כנס בשבוע שעבר, מסתכל למצלמה ואומר, הגיע לשולחני הקיצוץ בתקציבי הישיבות וזרקתי אותו לפח. שזה מקרה נדיר שבו נבחר ציבור מספר בגאווה שהוא מעל בתפקידו. במדינות אחרות היה מוגש כתב אישום על מעילה. אין דין בחשבון במפלגות האלה כך שהוא לא ממש אוקיי, צריך לדאוג. אוקיי, אז אם הם יכולים עם חמישה מנדטים לנהל ככה תקציב במדינה, אם אלה יכולים עם 11 מנדטים לבנות בחריש במיליארד שקל דירות רק לציבור שלהם, אז עם 12 מנדטים אפשר לעשות אפילו יותר. אתה לא אוהב להיות מתויג. פעם אמרת, אני לא שמאלני, אני לא חלק מהם וכדומה, התייחסת לקבוצה הזאת, אבל בשבילך אני כן יכול לייחס אותך או להדביק לך את גוש המרכז, מה שזה לא יהיה. לא, זה לא הדבקה, אני מפלגת מרכז. מרכז, מרכז שמאל וכדומה. מרכז ומרכז שמאל זה לא אותו דבר, אטילה. אוקיי, שלי יחימוביץ' שותפה שלך, נכון? יכולה להיות. תראה, גם הליכוד. גם הליכוד. מבחינה זאת, שלי יחימוביץ', בעיניי מפלגת העבודה במתכונתה הנוכחית, זה עמדת פנים לטעון שזה מפלגת מרכז, מפני שאני קראתי את התוכנית הכלכלית חברתית שלהם. זו לא תוכנית של מרכז, זו תוכנית סוציאליסטית מובהקת של השמאל, השמאל האירופי הקלאסי. אני לא יודע למה לקרוא לזה סוציאל דמוקרטיה. ולא תוכל לשתף איתם פעולה בגלל התוכנית הזו? אתה חייב, בוודאי שאני אשתף פעולה. אני צריך לשתף פעולה עם אנשים. לא, נגיד שלי יחימוביץ' שבאני מה טלפון אומרת, תשמע יאיר, בוא ניפגש, התאריך הוא 23 בינואר, בוא אתה ואני נתאם את הצעדים שלנו מול נתניהו, כדי שהכוח המשותף של יש עתיד פלוס מפלגת העבודה, ישיג את, לא יודע, שלושה דברים מתוך החמישה שהצגת. זה, א', זה ודאי שבסדר שצריך לעשות, זה יכול להיות איתה, יכול להיות עם הממשלה, יכול להיות עם נתניהו, יכול להיות עם כל מי שמאפשר לי להשיג למעמד הביניים הישראלית מה שהוא צריך, הוא שותף טבעי. התוכנית של יחימוביץ', הבעיה הייתה שזו תוכנית שפונה נגד מעמד הביניים הישראלי, מפני שהדבר היחיד שיכול לאפשר את זה שהתוכנית הזאת, או כולה לא יכול להתממש, אבל חלק ממנה התממש, זה העלאת מיסים על מעמד הביניים, ואני נגד העלאת מיסים על המעמד הביניים. תראה, יש לנו היום שתי אפשרויות רעות, אם אתה מעמד הביניים הישראלי, או העלאת המיסים שנתניהו בגלוי מתכנן לאחרי הבחירות, או העלאת המיסים הרבה יותר גדולה שיחימוביץ' מתכננת לאחרי הבחירות. ולך יש תוכנית להוריד את המיסים? כן, מה שאתה צריך לעשות זה לפנות נגד המשחק הפוליטי, לא יודע אם להוריד מיסים, אבל קודם כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות כל מה שאפשר ליצור מנועי צמיחה, מה שהם לא עושים מסיבות פוליטיות. למשל, אחד הסיבות שהמשק הישראלי תקוע, זה שיש השתתפות נמוכה בשוק העבודה הישראלי. בשוויץ, שהיא מדינה בערך בגודל של ישראל, 7.5 מיליון בני אדם, 83% מהאנשים שהם בגיל העבודה עובדים. בישראל 66.2% רק עובדים. למה? כי יש שתי קבוצות גדולות שלא עובדות. אבל אתה יודע, זה הגבר החרדי והאישה הרביעה. ועם הגבר החרדי אף אחד לא מייז להתעסק. אליבא דנתניהו זה 100%, ה-66%, כי הוא לא סופר ערבים וחרדים. 100%, אבל הם חיים... מצבנו מצוין בלעדים. בעיניי הם חיים בארץ הזאת והם אזרחים. אגב, יש להם גם זכויות שהם לא מקבלים. אנחנו צריכים לעשות, אם יש מנוע צמיחה אמיתי למשק הישראלי, זה שהגבר החרדי ילך לעבודה, אני הייתי פה במכללה, כשדיברתי עם תלמידים חרדים, חשבתי שזה אחד הדברים שמילאו אותי בהכי הרבה אופטימיות לגבי עתיד החברה הישראלית. אני חושב שזה גם חובתו של הציבור החילוני, להכניס אותם לעסקים, לעזור להם להתקבל לחברות. אז אוקיי, אבל זה ייקח זמן. אז זה מנוע צמיחה אחד. יאיר, זה ייקח זמן, זה לא יקרה תוך שנה. קיצוץ ממשלה אתה יכול מהבוקר, מהיום למחר? ממשלה במקום 35 שרים, 18 שרים, זה אתה יכול מהיום למחר? אבל זה גם, זה פינץ. זה פינץ? בכסף זה פינץ. תחשוב, אתה יודע, תחשוב שאתה רוצה להקים תחנת אוטובוס בבאר שבע.
אתה יודע כמה משרדים ממשלתיים תמיד יהיו מעורבים? יהיה משרד האוצר יתקצב, משרד לפיתוח הנגב והגליל, שזה משרד מאוד הכרחי, יהיה אחראי על זה באופן פורמלי, המשרד להגנת הסביבה שזה חשוב, המשרד הפנים בגלל מינהל מקרקעי ישראל. לא, אני מסביר לך כמה כסף חוסך, כמה כסף חוסך, כי צמצום הממשלה לא הוצאות ישירות. והדבר השלישי, שאלת אותי איך מייצרים צמיחה, אז אנחנו צריכים תוכנית לאומית לסיוע לעסקים קטנים. לא, אני שואל אותך משהו אחר. אתה תתקל, כמו כל אחד מן הפוליטיקאים שיהיו בממשלה, במציאות כלכלית מאוד מורכבת, שאומרת, יש לקצץ X מיליארדים. זו המציאות, הייצוא יורד, אירופה על הקרשים, האמריקנים מתאוששים לאיתם וכדומה, לא צריך להגיד לכם את זה. מה אתה עושה? מה, אתה לא תרים יד בממשלה בעד הקיצוץ? בוודאי שתרים את היד בעד הקיצוץ. תראה, אני רוצה לדעת קודם כל, מה שאני, אני חוזר על זה, מה שאנחנו צריכים קודם, זה להרים את הצמיחה. בשביל להרים את הצמיחה, אני אומר שוב, לא, אני רק אגמור את המשפט, אתה צריך לעזור לעסקים קטנים. תראה, יש אנשים לא יודעים, 55% מהעובדים במדינת ישראל הם בעסקים קטנים. כשאתה עוזר לעסקים קטנים, אתה מקפיץ את המשק. כל הבחירות באמריקה, עקבת הרי אחרי הבחירות באמריקה. כן. הדיון המתמיד היה על נושא העסקים הקטנים, שבארץ אף אחד לא מתייחס אליהם, כי מפלגת העבודה היא מפלגה של הוועדים הגדולים, והליכוד של התאגידים הגדולים, אז איש שלא מתייחס לעסקים הקטנים. אבל כל זה לוקח זמן, יאיר. ובאפריל, או מתי שלא תוקם הממשלה, אתה תהיה שר בממשלה הזאת, אני... כן, ואנחנו נצטרך... תרשמו את מה שאני אומר, ואתה תצטרך להצביע. ויגידו לך, אדוני, 15%, 15 מיליארד, פלט. אתה תצביע נגד? חודש בממשלה? אני אגיד לך משהו. קודם כל, השאלה היא מאיפה. אם זה שוב יהיה תקציב שאומר, מקצצים למעמד הביניים הישראלי, לא נוגעים בכסף שהולך לכסף יהודי לחרדים, ולא נוגעים בכסף יהודי להתנחלויות שאינם נמצאות בגושי היישובים, ואנחנו יודעים שלא יהיה בתחום מדינת ישראל, אז אני לא ארים יד בעד זה. לא יכול להיות שהקיצוץ הזה, אני לא, אני אומר, אם צריך קיצוץ, צריך קיצוץ, אז שהקיצוץ צריך להיות הוגן. לא יכול להיות ששוב מעמד הביניים הישראלי, הוא יהיה היחיד שעומד בקיצוץ הזה. תן לי להקשות עליך בעוד שאלה אחת בסוגיה הזאת ונמשיך הלאה. ואז אתה תגלה שיש לך שני שרים. אתה ואולי שי פירון, שניכם בממשלה, ומסביבכם עוד, נניח, 14 שרים, קיצצת 16 שרים, וכולם מצביעים בעד. ואז שוב יגידו, הוא יתנגד, בכנסת תהיה חייב להצביע בעד, כי אתה חלק מן הממשלה, וכל ההבטחות האלה הלכו והתמסמסו. זאת אומרת, אתה כבר הכנסת אותי לממשלה. לא, אני מכניס אותך למשחק הפוליטי. נגמרו הבחירות, החלטת כמה מנדטים יהיו לי. גרוסו מודו. סגרת את הקואליציה שלי, הכנסת אותי לממשלה, ועכשיו אתה מוציא אותי ממנה. לזכותי ימי שאני עושה את זה, עכשיו, כבר פיתרת אותי מן הממשלה. תקשיב, אני, היתרון שיש לי ולאנשים שנמצאים ביש עתיד על פני המערכת הפוליטית, זה שאותנו אי אפשר לקנות בכיסא, לכולנו היו כיסאות הרבה יותר נוחים. אם אתה מכיר היטב את הכיסא שהיה לי קודם, אי אפשר לקנות אותנו במשכורות לכולנו, כמעט לכולנו, היו משכורות גבוהות יותר וויתרנו עליהם בשביל לבוא לעשות את הדבר הזה. אם לא ייתנו לנו את מה שאנחנו מבקשים שהיא מעמד הביניים הישראלי, אז לא נהיה בממשלה. אוקיי, okay, הנה זו הצעה די משמעות. זה פשוט. יש לי עוד 5 דקות. לפני שאנחנו עוברים גם נראה שאתה נהנה. גם נראה שאתה נהנה. זה תשמע, קשה לומר שאני לא נהנה איתך. שיחות אינטליגנטיות יש לנו. החמאתי לעצמי.